ישראל הודיעה בעבר בכל תרועה רמה על הגברת החינוך הפיננסי בישראל. אפילו מחלקה שלמה הוקמה בנושא עם אסטרטגיה לאומית, אבל ביצוע נשאר על הנייר. לא נעים להגיד, אנחנו פשוט לא יודעים כלום על התנהלות כלכלית נכונה. אלון תובל הוא סטודנט שמנסה לשנות את המצב הזה, והוא איתנו עכשיו באולפן. שלום אלון. שלום, שלום. אתה בכלל רצית בהתחלה לזום איזה כנס מקרו על מדיניות כלכלית, ומה הבנת? כן, אז למעשה במרכז האקדמי שלהם בכל שנה ניתנת הבמה לסטודנטים לארגן כנס משל עצמם, כל פעם בנושא אחר, כשהשנה בחרנו את הנושא הכלכלי. ובאמת רצינו לדבר על שאלות גדולות, שאלות של מדיניות, מע"מ אפס, מחיר למשתכן, אבל בעצם גילינו שאנחנו לא מבינים את המושגים הבסיסיים ביותר. זאת אומרת, הסטודנטים לא יודעים שום דבר על המושגים הכי בסיסיים בכלכלה. כן, זאת אומרת, גם מושגים הכי בסיסיים שאנחנו צריכים להבין בשביל להתנהל כלכלית, וגם לא הרגלים של התנהלות כלכלית, דבר שלא מוקנה בשום מקום, גם אחרי שמגיעים לאוניברסיטה. תגיד, זה משהו שיכול להיות מפחיד אותנו? מה הסיבה שאנחנו ככה לא ניגשים למושגים האלה? אז אין ספק שיש פה דבר מרתיע, גם מבחינת הבירוקרטיה שכרוכה בדבר הרבה פעמים, גם אפילו השיח עצמו, כן, כשאנחנו פותחים עיתון כלכלי, מאוד קשה לנו להבין בעצם על מה מדובר. אנחנו צריכים איזשהו רקע בסיסי לפני כן, לפני שאנחנו מסוגלים להיכנס לשיחה. אבל כשתשאל כל בן אדם שיש לו ראש בין הכתפיים, יגיד לך, נכון, אלה דברים שאנחנו באמת חייבים לדעת בשביל החיים שלנו, החיים של כל אחד מאיתנו, העתיד שלנו, הפנסיה שלנו, אז מה עוצר אותנו? נכון. אז היום-יום והתגלגלות זה הרבה פעמים מה שעוצר אותנו, ולמעשה אף אחד לא באמת מגיע ומצביע על הנושא הזה ואומר, חבר'ה, רגע, עצרו. סתם, אני אתן בתור דוגמה, אנחנו יודעים שיותר מ-70% ממשקי הבית בישראל נמצאים במינוס באופן כרוני. איך זה יכול להיות? דבר שמצריך טיפול, שמצריך התייחסות. צריך אולי להתחיל בגיל צעיר יותר, בגיל בית ספר? בוודאי, חד משמעית. אני חושב שזה דבר קריטי. לא הגיוני שסטודנטים יתחילו לדבר על זה כשמגיעים לאוניברסיטה, לפעמים גם במקומות אחרים זה לא קורה. צריך להיות משהו שכבר מתחיל בגיל צעיר מאוד. אז אתה יודע מה, אם אתה כבר איתנו, תן לנו שלושה מושגי יסוד בסיסיים שכל אחד מאיתנו חייב לדעת ולהרגיש ממש לא טוב אם הוא לא שוחה בהם. אוקיי, זה דבר ראשון שגילינו שהרבה מאוד סטודנטים לא יודעים מה זה בכלל ריבית, המושג של ריבית. הכסף למעשה שאנחנו משלמים על הלוואה, כן, וצריכים להחזיר, זה דבר שאנחנו חייבים להפנים אותו. מה עוד? אינפלציה. האינפלציה בעצם איסוף, הערך של הכסף כל הזמן נשחק. אם אנחנו לא נדאג להשקיע את הכסף במקום שהכסף יעבוד בשבילנו, אז למעשה הערך שלו, בלי שאנחנו עושים איתו כלום, כל הזמן יורד. ואחרון? ודמי ניהול, שזה דבר מאוד חשוב בהחלט. כשאנחנו מדברים על פנסיה. זה הכסף שאנחנו משלמים, שקרן הפנסיה לוקחת, אבל על מנת לחסוך כמה שיותר, אנחנו צריכים שדמי הניהול יהיו כמה שיותר נמוכים. לא כולנו שמים לב לזה כל הזמן. בהחלט, אלון תובל למרכז האקדמי שלם, תודה רבה לך שדיברת איתנו, ואולי נתת גם לכמה אנשים, כמה רעיונות, תודה. תודה.